עורך דין יורם שפטל, שלום לך. שלום וברכה. יום ירושלים שמח, אנחנו רוצים לעסוק איתך בסיפור. יום ירושלים שמח מאוד. ברוך השם. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם. עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. אנחנו רוצים לעסוק איתך גם כעורך דין וגם כפובליציסט ואיש ציבור. אנחנו רוצים לעסוק איתך בסוגיה שבין היועמ"שית, היועצת המשפטית לממשלה, ועלילותיה, עם טלי גוטליב, חברת הכנסת טלי גוטליב, היא מאשימה אותה שהיא חשפה שם של אחד מבחירי השבק, והורתה לפתוח בחקירה, וטלי גוטליב אומרת, יש לי חסינות גברת, מה אתה יכול לומר לנו על הפרשה הזו? אני יכול לומר על הפרשה הזאת שזה דוגמה מובהקת לאכיפת חוק בררנית עבריינית, בכוונת מכוון, כשהשיקול והסיבה האחת והיחידה ואין בלתה היא סיבה פוליטית. כי אם אמירות היו צריכות לגרום לפתיחת חקירה, כל כנופיית קפלן, כל כנופיית האחים לנזק מזמן היו צריכים לשבת מאחורי סורג ובריח, כי הם פעלו בגלוי, בשיתוף פעולה עם אספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, הלא הוא האויב הערבי בעברית, הם פעלו במשך חודשים על גבי חודשים, בגלוי, בפומבי, 24 שעות כל יום, לפרק את צבא המילואים, כלומר לפרק את הצבא, כלומר להשאיר את מדינת ישראל ללא כוח מגן מול מיליוני מרצחים ערבים שנמצאים מסביבנו. עכשיו, זה גם הביא בתזמון שזה קרה למלחמת שמחת תורה. הכיצד? ביום הרביעי למלחמה, ביום הרביעי לאחר הטבח, התראיין רב המרצחים הנאצו ערבי חלד משעל לערוץ הטלוויזיה הסעודי אל ערביה, והמראיינת שם תקפה אותו הרבה יותר מאשר אם הוא היה מתראיין בערוץ 12 למשל, ואמרה תראה למה הבאת את חמאס, לזה שכל העולם משווה אותו עכשיו לדאש. אמר לה אדון חלד משעל רב המרצחים את הדבר הפשוט הבא, מה את רוצה ממני? אנחנו ראינו מה קורה בישראל במשך חצי שנה, ראינו שהצבא מתפרק, ראינו שחיל האוויר מתפרק, היינו בטוחים שהמדינה מפורקת לגמרי, ואז החלטנו לתקוף. אשר על כן כל טיפת דם ללא יוצא מן הכלל שנשפחה בשמחת תורה שבס קוידש, כל טיפת דם בלי יוצא מן הכלל לצואה האנושית הקפלניסטית והאחים לנזק, כל טיפת דם שנשפחה בשביעי לאוקטובר שמחת תורה היא בראש התמה של שתי הכנופיות הללו, ולא רק בראש התמה שלהם כמובן. אבל אין טיפת דם שנשפחה שאין להם מניות שם. אבל מי שלמעשה עמד בכל המסע הזה לפרק את הצבא לחלוטין, ולהשאיר כמעט 8 מיליון יהודים ללא כוח מגן, מי שעמד בפועל במחדל בראש המסע הזה, זה היועצת המשפטית לממשלה שגיבתה, נתנה רוח, לא רוח גבי, צונמי גבי לפושעים, בכך שהיא שידרה חד משמעית, הם יכולים לעשות ככל העולה על רוחם,
להסיט, להרוס, לפרק, טרור אזרחי, מדורות באיילון, אני לא אנקוט שום דבר. למה? כי הרי כל זה נעשה כדי להפיל את הממשלה שהעם זה אתה בחר. דוס איז דה מייסה, דה גנצה מייסה ונור דה מייסה. זה הסיפור, כל הסיפור ורק הסיפור. כן. תראה, עורך דין שפטל, אולי תעזור לנו להבין, שאלה שנשאלת רבות. יועצת משפטית לממשלה, שהיא בעצם, איך אומרים, בינה לבין הממשלה, יש רק יחסי מלחמה. מדוע בעצם הם לא מפטרים אותה? משום שנתניהו, ואני אומר את זה בצער רב, כבר 4 חודשים, מגלה לנו שהוא לא מסוגל לקבל שום החלטה, ובוודאי לא את ההחלטה שבשביל זה הוא יושב שם, כלומר, הוראה חד משמעית, לפני 4 חודשים, להיכנס לרפיח, לכבוש אותה, להרוס כל מה שיש שם קשור למחבלים, ולהשתלט לגמרי על ציר פילדלפי. במקום זה הוא הציע כבר 5 הצעות מופקרות, חסרות אחריות, שיביאו למרחץ דמים, שינציחו את שלטון החמאס בעזה, ויבטיחו באופן מוחלט תבוסה גמורה שלנו במלחמה. אז מי שלא מסוגל לעשות את מה שצריך לעשות, כמי שמנהל מלחמה, אין כל סיכוי הכי קטן שהוא יהיה מסוגל לפטר את היועמ"שית. דרך אגב, נכון שאם הוא יפטר אותה, אז מיד הדיקטטורה של בג"ץ תחזיר אותה למקומה. כי בישראל כבר דור שלם אין דמוקרטיה, אלא יש דיקטטורה של בג"ץ. עדיין, אתה תעשה מה שאתה מחויב לעשות. יש לך מחבלת פוליטית במסווה משפטי, פוקדת ממשלתית, כי דרך אגב צריך לומר את זה, זה כמעט 30 שנה, שאהרון ברק, בכובע של ראש הדיקטטורה של בג"ץ, ביטל את משרת היועץ המשפטי לממשלה. אין בישראל יועץ משפטי לממשלה, במקום זה הוא יצא משרה חדשה, הפוקד הממשלתי, כי הוא קבע שכל עצה של היועץ המשפטי היא מחייבת, בניגוד גמור ומוחלט לשתי ועדות קודמות, ועדת אגרנט משנות ה-60 וועדת שמגר, אם אני לא טועה, מתחילת שנות ה-80, שקבעו שעצותיו של היועץ המשפטי הינן עצות ותו לא. אז אין שום סיכוי, חבל להשחית מילים על זה, גם אם היא תתפרץ לחדרו עם סכין, כן, במטרה לפגוע בו, ואני לא אומר שזה תרחיש ריאלי, אבל גם אם זה היה קורה, גם אז הוא לא היה מפטר אותה. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.